רעיונות הפנימו ותרגישו איך ברחתי משליחות עליון כי טובה לי עריקת תרשישו מדמעות על מות הקיקיון מה קשה חזון ומה חשוב טוב מידת סוד להרג במקום שבני נינווה ישובו על עמי יקום המקטרג בנינווה ללא היסוס או קושי לתשובה מנוכרי התעורר ועמי החמיץ את שעת הכושר שהלכה ולא תחזור יותר כי זעקנו ביוש ובכי שובה ישראל מן הרעות כי קשלת בעוונותיך כל זה על אוזניים ערלות הנחת חזיתי והעונש שם נספו צדיק וגם רשע זהו שיר הספד על דביר הקודש שיר חזון גלות הכי קשה לא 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 זהו שיר הספד על דביר הקודש שיר חזון גלות הכי קשה